הרשו לי לשאול אתכם משהו. אם הכניסה לגן עדן באמת הייתה תלויה בכמה אנחנו טובים, איך נדע אי פעם בוודאות? יש ימים שאנחנו מרגישים שאנחנו בסדר גמור, אבל בימים אחרים פחות. תמיד יש את חוסר הוודאות הזה. מה אם הייתי אומר לכם שהתנ"ך מלמד שאתם יכולים לדעת בוודאות שיש לכם חיי נצח, ושזה בכלל לא עניין של כמה אתם טובים? אני מבין שאתם כנראה כבר יודעים ומאמינים בחלק ממה שאני עומד לשתף. אבל אם תישארו איתי רק לכמה דקות, אראה לכם, הישר מדבר אלוהים, אמת שתשנה את האופן שבו אתם רואים הכל. כמה פשוט באמת להיוושע לנצח. הדבר הראשון שעלינו להבין הוא שכולנו חוטאים ואנחנו צריכים מושיע. ברומים פרק ג' פסוק כ"ג, התנ"ך אומר, כי כולם חטאו וחסרה להם כבוד האלוהים. חטא הוא כאשר אנו מפרים אחת ממצוות האל. והתנ"ך ברור שכולנו עשינו זאת. אפילו האדם הטוב ביותר שאתה יכול לחשוב עליו אינו מושלם והפר את חוקי האל בשלב כלשהו בחייו. החדשות הרעות הן שיש עונש על הפרת תורת אלוהים. בפרק ו', פסוק 23, התנ"ך אומר, כי שכר החטא הוא מוות. אז מכיוון שאנחנו חוטאים, מגיע לנו מוות. ברור שיום אחד כולנו נמות פיזית, אבל התנ"ך מדבר על מוות שני. מות נשמתנו בגיהנום אם לא ניצל. ההתגלות פרק 21 פסוק ח' אומר, וכל השקרנים יהיה חלקם באגם הבוער, באש וגופרית, שהוא המוות השני. זה כולל אותך ואותי. גם אם הדבר הרע היחיד שעשינו אי פעם היה לספר שקר, עדיין הפרנו את חוק אלוהים ומגיע לנו ללכת לגיהנום. אתם מבינים, זה לא עניין של כמה חטא יש לנו או איזה סוג חטא, אלא פשוט העובדה שיש לנו חטא ואלוהים לא יכול לאפשר לחטא להיכנס לגן עדן. עכשיו התשובה היא לא שאנחנו חייבים להוציא את החטא מחיינו. כולנו יודעים שאנחנו לא יכולים לעשות את זה, וגם אלוהים יודע את זה. אז הוא עשה לנו דרך להינצל מהגיהנום וללכת לגן עדן, לא על סמך צדקתנו שלנו, אלא על סמך צדקתו של ישוע המשיח. נכתב בתנ"ך, אבל אלוהים מוכיח את אהבתו אלינו בכך. בעודנו חוטאים, מת המשיח בעדנו. אלוהים האב שלח את בנו, ישוע המשיח לעולם, והתנ"ך אומר, אלוהים התגלה בבשר ודם. הוא היה אדם מלא ואלוהים מלא, והוא חי חיים מושלמים וחפים מחטא. הוא מעולם לא הפר אפילו אחת ממצוותיו של אלוהים. הוא חי את החיים שלא יכולנו לחיות, החיים שהיינו צריכים לחיות כדי להגיע לגן עדן. לאחר מכן הוא מת על הצלב עבור חטאינו. הלך לגיהנום עבורנו וקם לתחייה ביום השלישי. ועכשיו בזכות קורבנו של ישוע, אנו יכולים להיכנס לגן עדן כמתנה, לא כגמול. רומים ו' פסוקים כ"ג אומרים, אבל מתנת אלוהים היא חיי עולם על ידי ישוע המשיח אדוננו. לכן חיי נצח, זהו גן עדן, הם מתנה חינם. באפסים פרק ב' פסוקים ח' ות' התנ"ך אומר, כי בחסד נושעתם על ידי אמונה, וזה לא מעצמכם, מתנת אלוהים היא, לא ממעשים, פן יתפאר איש. פעם האמנתי שגן עדן הוא גמול על הדברים הטובים שניסיתי לעשות, על שירותי לאלוהים ועל מאמציי לחיות נכון. האמת היא שבטחתי בעצמי לישוע, בתקווה שמעשה הטוב יזכו אותי במקום בגן עדן. זו הייתה הבעיה. ישוע לא היה המושיע שלי כי ניסיתי להיות שלי. החדשות הטובות הן שכל מה שאנחנו צריכים לעשות הוא לקבל את הישועה כמתנה. המתנה שישוע כבר שילם עבורה. אז הנה מה שברור. אנחנו חוטאים בדרכנו לגיהנום, אבל ישוע מת עבור חטאינו, נקבר וקם לתחייה. עכשיו הוא מציע ישועה כמתנה חינם, וזה לא משהו שאנחנו מרוויחים. זה משהו שהוא הרוויח ומציע לנו. הכל סובב סביבו ובקורבנו עבורנו. רומים פרק ו' פסוק כ"ג נאמר שמתנת האל היא חיי נצח, והמילה נצחי פירושה לנצח. הרשו לי לשאול אתכם, כמה פעמים אתם צריכים לקבל מתנה שנשארת למצח? רק פעם אחת. ישועה היא אירוע חד פעמי שבו אנו בוטחים בו שיציל אותנו, והוא נותן לנו חיי נצח. ישועה היא נצחית משום שישוע כבר שילם על כל חטאינו, אפילו על החטאים שנבצע בעתיד. הם כבר שולמו. אולי אתם תוהים, אם ניצלנו פעם אחת, האם זה אומר שאנחנו יכולים פשוט לחיות כרצוננו ולעלות לגן עדן? זו שאלה טובה, והתשובה היא כן. כי כשאנחנו ניצלנו, אנחנו הופכים לילד של אלוהים. אז, עם הידיעה הזו, בידיעה שאני ניצלתי לנצח וילד של אלוהים, אם אני עובר על מצוותיו ואחטא,
הוא יתקן אותי כאן על פני האדמה. אבל הוא לעולם לא ישלח את נשמתי לגיהנום, כי הוא המושיע שלי ואבי. ישועה היא קלה, זוהי מתנה חינם שישוע שילם עבורה. אולם ההליכה שלנו עם אלוהים לאחר הישועה, כמו כל מערכת יחסים, דורשת עבודה. אבל הם נפרדים. אתה יכול להינצל ולקיים מערכת יחסים גרועה עם אלוהים, אבל אתה עדיין הילד שלו. הסיבה לכך היא שאם אני מאמין שאני יכול לאבד את הישועה מכל סיבה שהיא, אז מה שאני באמת מאמין בו, הוא שהישועה שלי תלויה בי, ולא בישוע ובעבודתו המוגמרת. כלומר, אני בוטח בעצמי ולא בישוע. כשאני מאמין שהישועה היא נצחית, זה מראה שהאמונה שלי היא ב100% בקורבן של ישוע, וזה מספיק כדי להושיע אותי. זה קשור הכל למה שאנחנו בסופו של דבר בוטחים בו כדי להגיע לגן עדן, או בעצמנו או בישוע. זו הסיבה שבמעשה השליחים ט"ז, פסוקים 30 ו-31, התנ"ך אומר, והוציא אותם ואמר, אדונים, מה עליי לעשות כדי להיוושע? והם אמרו, האמן באדון ישוע המשיח ותיוושע, ואתה וביתך. שימו לב שהדבר היחיד שנאמר שעלינו לעשות כדי להיוושע הוא להאמין. ביוחנן ג' ט"ז אמר ישוע, כי כה אהב אלוהים את העולם, עד כי נתן את בנו יחידו, למען לא יאבד כל המאמין בו, אלא יזכה לחיי עולם. ייתכן שתאמרו, ובכן, אני כבר מאמין בישוע. ואני לא מטיל ספק בכך שיש לכם אמונה באלוהים, ואתם מאמינים בדברים שבתנ"ך. אבל להאמין בדברים על ישוע, ולבטוח בו בלבד לישוע, הם שני דברים שונים. קודם לכן, כשהאמנתם שגן עדן הוא גמול, המבוסס על מעשיכם, או שאתם עלולים לאבד את ישועתכם, אז בסופו של דבר בטחתם בעצמכם לישוע ולא בישוע. אני מבין שזה שם אתכם במקום צנוע, ואני זוכר שמישהו הראה לי את זה והייתי צריך להחליט. קבלת חיי נצח היא להפסיק לבטוח באל אחר, או בעצמנו, לחשוב שאי פעם נהיה טובים מספיק כדי להרוויח את דרכנו לגן עדן, ולהסתמך לחלוטין על מותו, קבורתו ותחייתו של ישוע המשיח. ושזה הדבר היחיד שיציל אותנו. ידידי, אם זה הגיוני לך, ואתה רואה ישועה בבירור בפעם הראשונה, אלוהים ייתן לך חיי נצח אם פשוט תבקש ממנו. פרק י', פסוקים 10 ו-ט' באיגרת אל הרומים אומרים, אם תודו בפיך באדון ישוע, ותאמין בלבבך כי אלוהים הקים אותו מן המתים, תיוושע. כי בלב מאמין האדם לצדקה, ובפה מתוודה לישוע. אם אתה מאמין בכך בלבבך, יתוודה על כך לאדון, והוא יושיע אותך לנצח. אני רוצה להוביל אותך בתפילה הזו. אתה יכול לחזור אחריי. אלוהים יקר, אני יודע שאני חוטא ושאני ראוי ללכת לגיהנום. אבל אני מאמין שמתת למעני, נקברת וקמת לתחייה. אנא הציל אותי לנצח ותן לי את מתנת חיי הנצח. אני סומכת רק עליך, ולא עוד במעשים הטובים שלי. תודה לך ישוע. אמן.